שלום לכם, קריאה שלישית בצוות שלנו השבוע, חבר הכנסת איתן כבל, המחנה הציוני, יושב ראש ועדת הכלכלה, חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, איש הליכוד, שמעון ריקלין, ערוץ 20, ויריב אופנהיימר, שלום עכשיו, אנחנו יוצאים לקריאה הראשונה. הבוקר ובסוף השבוע נעשו מספר ניסיונות לפגוע בחיילי צה"ל ובאנשי כוחות הביטחון. אני משבח את התגובה המהירה של החיילים, של השוטרים, ואני שולח איחולי החלמה בשם הממשלה כולה לפצועים. איתן כבל, מה נעשה ולא עשינו עוד? היה נדמה ששנת הטרור שהתחילה בדיוק לפני שנה דאחה קצת, והנה ירושלים, חברון, השומרון, קירות, וזה לא נגמר. זה לא נגמר, זה כל פעם רק מקבל צורה אחרת. וזה אלה דברים שהם הרבה מעבר לעניין שלום כן או שלום לא. זה לא עניין של אופוזיציה, זה קואליציה. זה לא עניין של אופוזיציה, קואליציה, ככה אני לפחות רואה את זה. המאבק של הפלסטינים מולנו מקבל כל פעם פרצוף אחר לגמרי, והם יחפשו כל דרך. עכשיו, זה גם עניין שאני לא רוצה להגיד לזה אופנה במרכאות, לבוא ולומר מהי הדרך הנכונה או מהי האפשרות היותר קלה עבורם כדי לפעול אל מול חיילי צה"ל ואל מול אזרחי ישראל. עכשיו, הדבר הקל והזמין ביותר, זאת ועוד כשאנחנו יודעים שהשבק, כוחות הביטחון, צה"ל, מצליחים לשים באמת יד חזקה מאוד על התארגנויות שהן מוכוונות חול או מוכוונות פה מתוך השטחים. אז לכן הספורדיות, שגם מקבלת דרך אגב משנה תוקף דרך רשתות חברתיות ודרך טלוויזיה, שנותנת לאנשים את התחושה לקום ולעשות מעשה. ואולי אמיר אוחנה, איתן כבל מקל איתכם עם הליכוד שנמצא בשלטון, והבטיח ביטחון, ואין ביטחון. קודם כל, אני לא יודע מי באמת חשב שזה מאחורינו. אתה יודע, תקרא לזה אינטיפאדה ראשונה, אינטיפאדה שנייה, אינטיפאדה סכינים, גל טרור, פדיון. הטרור הערבי איתנו כאן בערך 100 שנים. ואני לא רואה סיבה להניח שיש איזה שינוי דרמטי ביחס שלהם כלפי מדינת ישראל, אגב בגבולות 67 או 48, זה לא משנה. השאלה היא באמת זה אותו דבר, אבל תכף נשמע. ואנחנו נצטרך להיאבק בטרור עוד שנים רבות, זה לא מאחורינו. אופנהיימר, מה אתה אומר? אם זה היה טרור הערבי, אז גם ערבי ישראל היו יוצאים לפגע, ועובדה שהם לא יוצאים לפגע, כי הם אזרחים ישראלים, שווי זכויות לפחות על פי by the book, מה שנקרא, ולכן זה לא טרור ערבי, זה טרור פלסטיני. זה דרך אגב טרור, זה דבר שאני מתנגד לו. אבל זה חלק מהמאבק הפלסטיני לעצמאות. אבל אתה לא תמים לחשוב שאם יהיה מהלך מדיני, זה לא יקרה, הרי היו מהלכים מדיניים, וזה כן היה. היו מהלכים מדיניים, וזה היה מתוך רצון לשבש את המהלכים המדיניים ולהרוס אותם. ואז, למה להרוס? מכיוון שאז היה אימות בתוך העם הפלסטיני, האם ללכת לשלום עם ישראל או לא. היום אין אימות בעם הפלסטיני. ברור שישראל לא רוצה, כולם רוצים לחסל מדינת ישראל. מכיוון שישראל לא רוצה שלום, ולא רוצה להגיע לפתרון. אין אימות מכיוון שכולם, גם הארגון לשחרור פלסטיני לפני האינתיפאדה הזאת, היו לנו 7 שנים שלא היו פיגועים. מכיוון שהייתה רשות פלסטינית חזקה, והייתה מדינת ישראל שכן קידמה תהליך. שכן קידמה תהליך. וברגע שהיה הקפאה והיה מסע ומתן אמריקאי, והיה שחרור אסירים, היה שחרור אסירים ומסע ומתן, והייתה תחושה שיש דיאלוג בין הממשלות. תמימות הדעים היחידה שיש בצד הערבי, תמימות הדעים היחידה שיש היא לגבי זה שצריך לחסל את מדינת ישראל. המחלוקות הן רק על האופן. בעוד שחמאס אומרים צריך בבת אחת, אשף אומרים עליו. העניין הוא כזה, כל השאלה, נקודה היא, מהי רמת המוטיבציה בתקופה מסוימת כדי להפעיל טרור? כשהמוטיבציות מורדות למינימום, אז הטרור יותר, הוא לא ייעלם. ריקלין, אתה עוד לא דיברת. תראה, יריב אופנהיימר, שמעתי את ההתפתלות שלו, זה פשוט באמת נפלא. למזלנו הרב, מרבית עם ישראל מבין שמה שאתה אומר מנותק מהמציאות. מה שקורה היום זה חיבור של שתי דתות, דת הפוליטיקלי קורקט ודת האסלאם, שהם ביחד אויב קטלני לכל תרבות המערב. אתמול היה פיגוע דקירה במיניסוטה, יש פיגוע דקירות בכל העולם המערבי. מי שמנתק את זה מהמשפט שלצערי הרב, המאזינים, הצופים שלנו לא שומעים, דין מוחמד בסייף. וזה אומר שמי שכופר ולא מאמין באסלאם, דינו למות. אז גם ערבי האסלאם הם גם מבצעים פיגועים. זה גם עוד דבר לא נורא.
נכון, הם גם מבצעים פיגועים. עושים יותר פיגועים מערבים. תודה. המתנחלים מבצעים פיגועים? איזה אמירה מטומטמת? יותר מבישראל. תודה. המתנחלים עשו פיגועים? תודה רבה. מי אמר? מי אמר? לא, אני לא יודע. אני שואל, אני מחכה. תודה, אני רוצה לפנות לקבל. חברים, הוא מכשיר שמיעה פול ווליום, הרקת לו את האוזן. לא, הוא אומר דברים שבאמת אני כנראה הוא לא יודע. קבל, אני רוצה לפנות אליך בזירה אחרת. קורה משהו מאוד מדהיג, מוזר, ברמת הגולן. יש הפסקת אש שם לכאורה בין האמריקאים והרוסים והסורים, ודווקא בהפסקת האש יש זליגות כל הזמן. כן, תראה, אני לא יודע לענות לך תשובה אמיתית, ואני לא חושב שיש מישהו גם סביב השולחן. אגב, שמת לב שדווקא בתקופת הפסקת האש יש יותר. כן, כן, כן. הנקודה, השאלה היא אם זה באמת זליגות, אתה יודע, של מורדים, אתה יודע ש... נגיד שזה זליגות, לא טוב. בוודאי שזה לא טוב. בוודאי שאנחנו לא רוצים שהשדה הקרב שמתחולל בסוריה יזלוג אל תוכנו, כי אני אומר את זה כך. אתה יודע, אני לא רואה בזמן הקרוב, ברוך השם, מצב של מלחמה אזורית. אבל מה? אתה יודע, אנחנו גם מכירים איך מלחמות מתפתחות, זליגות כאלה חס וחלילה. כן, ועלול מחר ליפול על איזה בית ספר עם תלמידים, ואנחנו בסרט אחר לגמרי. אוכן, המשפט אחד. אני חושב שיש סבירות הרבה יותר גבוהה שנראה התלקחות מול עזה בזמן הקרוב או רחוק יותר, מאשר שנראה התלקחות מול הגבול הצפוני, שהוא שקט משך שנים רבות, אוקיי. ואין אינטרס כרגע, בטח לא לצבא סוריה, ואפילו לא לחיזבאללה להציג את האש. משפט לכל אחד מכם, ריקלין. אין, זה לא זליגה, זה ברור שיום אחרי יום לא מדובר פה בזליגה. לישראל יש מערכת יחסים מאוד מעניינת, שלא מפורטת כנראה די הצורך באופן ציבורי עם המורדים שנמצאים על הגבול שלנו. מה שהיה ג'אבת אל נוסרה. נכון, אמרת, אז ג'אבת אל נוסרה, אנחנו גם מטפלים, זה ברית שהיא ברית רק במזרח התיכון, יכולה להתקיים כזה ברית בין ישראל. בסוף נהיה בברית עם דאי. ג'אבת אל נוסרה, זה דבר מדהים. כך הקימה מדינת ישראל את החיזבאללה. בסדר, כל פעם אתה מקבל משהו אחר, זה להזכיר. הכל קשור בסוף עכשיו למאבק על חדר, אבל לא משנה. עוד משפט אחד לך. צריך פה שר ביטחון עם שיקול דעת, לא לגרור אותנו להרפתקאות מיותרות. בינתיים הוא פועל בשיקול דעת. בינתיים, לפחות בצפון, אני יכול לומר שדיבורים לחוד, מעשים לחוד, והמעשים טובים מהדיבורים. עוד מעט תגיד שגם בנושא הבא הוא פועל בשיקול דעת. זה הנושא הבא, קריאה שנייה. הגעתי למסקנה שבנסיבות הנוכחיות חוק ההסדרה שיוצע בוועדת השרים לחקיקה בתחילת מושב החורף הוא הדרך הטובה ביותר, הנכונה ביותר והמוסרית ביותר להשאיר לא רק את המונה, גם בתים באופרה וגם בתים בנתיב האבות על מקומם. חבר כנסת אוחנה, יש ממשלה, יש שר ביטחון, איווט ליברמן, לא איש השמאל הקיצוני שאומר שיש בגץ שקבע שצריך להזיז את המונה, ואז אתם באים, שרים וחברי כנסת, 25 מתוך 30 בליכוד, וחותמים על עצומה לא לעשות הסדרה. מה זה? אנחנו חושבים, אני בין ה-25, שיש אינטרס עליון למדינת ישראל בהתיישבות, הן בהמונה, הן באופרה, הן במקומות נוספים, ולכן אנחנו עושים כל מה שאפשר באופן חוקי כדי להימנע ממראות ההרס הללו. מדינת ישראל ידעה בעבר להפקיע קרקע פרטית לחלוטין, כדי לבנות רכבת, כדי לבנות כביש, כדי לבנות מסילה, ולפצות כמובן את בעלי הקרקע. וכך לדעתי צריך לנהוג גם במקרה הזה, לפצות את הבעלים שהוכחו כנראה כבעלים של הקרקע, אבל להותיר את המגורים, את הבתים על מכונם. אני שומע שיש עכשיו יוזמה עוד יותר מרחיקת לכת של חבר שלך לסיעה מיקי זוהר, שאי אפשר יהיה לעתור, אלא אם כן הבאת מכתבים ואתה פלסטיני והבאת כל מיני אישורים, אני לא יודע ממתי. למעלה מ-90% מהבתים שנהרסו, אם זה מגרון ואם זה אחרים, בעבר, בגלל שהיו עתירות בטענה של קרקע פרטית, לא נבנה שם כלום. אתה יודע, חברי יהודה גליק... לא נבנה, תגיד, אין בעלים. חברי יהודה גליק, ביקר השבוע במגרון כדי לראות את הבנייה של הבונים הפרטיים שטענו שאת רכושם גזלו ושעל אדמתם בנו. ואין שם כלום, אדמת ראשים. אז למה לא להימנע, אם אפשר, ממראות הערס הללו? תוך פיצוי של הבעלים. אולי זה מה שיפיל את הקואליציה. אני אגיד את זה כך, קודם כל, יש כאן נקודה של אופטימיות בשלטון הימין, כשמתחילים, אתה יודע, כשמתחיל הדיבור הפנימי הזה, שבסוף, בלי משים, יכול להקריס אותם פנימה. זה לא, זה אפרופו שיחתנו טרום התחלת השידור. זו נקודה אחת. נקודה שנייה, שאני באמת לגופו של עניין רוצה לומר, שאני חושב שרוב אזרחי ישראל יודעים כן להבין
את הצורך לפנות אולי אפילו התנחלויות או מאחזים בלתי חוקיים. פה מדברים על להזיז, לא להזיז אפילו, נכון. שהמדינה הקימה, שלטון הימים, כמו שאמרתי לריקלין ידידי לפני השידור, שהם צריכים לשבת על... אין פסיכיאטר בארץ שיכול לטפל בהם. הם 40 שנה בשלטון ומתנהגים כאילו אנחנו מנהלים את המדינה. הם מנהלים אותה בצורה כושלת ומתלוננים עלינו. ריקלין, אתם לא מנהלים את המדינה. טוב, יש פה באמת הרבה מה להגיד. נתחיל מההתחלה שפועד בן אליעזר, זיכרונו לברכה, שאני הקמתי את מצפה דני, נחת אצלי במסוק, עם עיניים מוצצות. הוא היה שר השיכון, נדמה לי, ב-99? כן, הוא היה... 99 הוא היה שר. הוא היה שר משהו בממשלת... לא, 99 הוא לא היה שר השיכון, היה 92, 95 שר. היה, הוא היה... הוא היה הרבה פעמים שר, אני לא יודע. הוא נחת אצלי במסוק, שאל אותי, אדוני, מה אתם... בפרס לא בנה את הוא שאל אותי מה אתם צריכים, הוא היה אצלי, שאל אותי מה אתם רוצים. עם עיניים נוצצות, התלהב. אל תדבר רק על הימין, גם העבודה הייתה איתנו, זה אחד. ברוך השם, שניים, מפורים לא חפים, יש לנו ספר שלנו. שניים, 90%, וכדי שהצופים שלנו ידעו את זה, 90% מהטענות של החיבור הלא קדוש, בין השמאל הקיצוני שמקבל כסף מאירופה, לבין בגץ... אל תתן לי ציונים, ריקלין. אני אחליט אם אני קיצוני או ציוני, ואתה תחליט אם אתה... אתה יודע, לי כל הזמן קוראים קיצוני ואני לא נעלב מזה. אוקיי. אז אני שוב אומר, החיבור... אצלו זה מוסיף נקודות. גם אצלכם אגב, זה הרבה כסף, אצלכם זה מוסיף כסף. לא, נו, באמת. החיבור הלא קדוש, החיבור הלא קדוש בין השמאל הזה, שמקבל כסף אירופאי, לבין בגץ, לא קיבלתי שקל מהמדינה. מי מימן לך את המאחזים? רגע, אני יכול לקבור משפט? שהמדינה מימנה אותך. אני יכול לקבור משפט? רגע, אמרת שמפועד. מה היה במסוק? מה היה במסוק? תן לו להשלים וכן. יש שלטון נבחר, ושלטון נבחר רוצה לעזור למאחזים, זו זכותו המלאה. כאשר יש קבוצת אנשים שבאמצעות כסף אירופאי חוברת לבית המשפט העליון, למלכת הארס, מרים נאור, שעושה הכל... מרים נאור? מלכת הארס, מרים נאור, שבאופן אכזרי, באופן אכזרי, מי שמכיר את פרשת נתיב האבות, שיקרא את המאמר המצוין של קלמן ליבסקינד, שמראה איך על מטרים בדודים, שאין עליהם בעלות מפורטת של מישהו, מרים נאור אומרת להרוס. וזו אכזריות. עכשיו לגבי הימין, משפט אחד ויריב. לגבי הימין, אתה צודק, אני אומר לכם שאנשים לא מבינים פה תחומת המשבר, כי מדובר פה על מהליך התנתקות מתגלגל, ואם לא יפתרו את הבעיה, זה לא עניין של המון או נתיב האבות. אם לא יפתרו את זה, הממשלה הזאת לדעתי יכולה ליפול. התקווה הגדולה של השמאל זה ליברמן עכשיו. קודם כל ליברמן מוכיח שהוא ריאלי, והוא מבין שלא יהיה חוק הסדרה כמו שלא היה ב-2012. וכל אותם אמיצים שחתמו על חוק ההסדרה שכחו להתחייב התחייבות אחת. שאם ראש הממשלה יפטר אותם מתפקידם, הם עדיין יתמכו בחוק. כי בפעם הקודמת הם תמכו בחוק ההסדרה. גלעד ארדן היה מאוד בעד החוק, וברגע שנתניהו יהיה בפיטורים, הוא ברח. והוא הסביר בסוף במליאה למה החוק הזה לא חוק טוב. אז אני לוקח ברבון מוגבל את הח"כים האמיצים בליכוד, לגופו של עניין. בסוף לא מדובר את ההתנחלויות, אנחנו נפנה באמצעות שינוי פוליטי במדינת ישראל בקלפי. אבל בית המשפט יעמוד על כך שזכויות אדם והזכות הבסיסית, הזכות לקניין, תשמר גם אם מדובר... איפה בעלים? אין בעלים! אין בעלים בנתיב האבות! אתה יכול לצעוק את זה כמה שאתה רוצה? לא, אז תענה, איפה בעלים? איפה בעלים במגרון? בנתיב האבות? איפה הם? אין בעלים! שמות הבעלים... אתם משקרים את הציבור. לא, אבל שמות הבעלים נמצאות במסמכי עתירה. קוראים להם יריב אופנהיימר. לא חייבים אותם באופן אישי. אתה יודע לך משקר את זה. אתה משקר. הם קיימים. אני ברשותכם רוצה לומר, תראה, מה העניין? בית משפט, או שהוא בית משפט שעושה צדק, או שהוא לא עושה צדק. אם לשיטתכם, תראה, אני גם כשאני מקבל עמדה או פסיקה לא טובה עבורי, אני מכבד אותה. אני מכבד אותה. בעליך זה צדק? אני שואל אותך, בעליך זה צדק? אני עם בית משפט. סליחה, אני אומר לך את הדבר הבא. מעולם, גם כשאתה יודע, נעשו דברים של הערכתי לא נכונים על ידי בגץ, מעולם לא העזתי אפילו לחנות אותם בשמות מן הסוג. בגץ, 32%. תראה מה קורה בנגב עם אדמות קפה, עם אדמות פרטיות של יהודים. מה שאומר לך קבל, זה בלי כינויים כאלה. נכון. אני חושב שמרים נאור, יש לה תאוות ערס לבדים. למה מסתגים? מה פחד? זה לא פחד. אסור לבקר את דוד המשפט העליון. יש לבקר, אבל לא לומר. יש הבדל בין לבקר, כי כשאני מקבל החלטה של שיטתי, איננה, לא אוהב אותה. הרי בית משפט, תודה. לא הייתה ביקורת מצד שמאל. תודה. יש הבדל בין משפטים כאלה. קריאה שלישית. No.
התנהגותו הבלתי ראויה בעליל של ראש הממשלה, שמסבה נזקים כבדים למדינה, פעם אחר פעם בכל תחום. ראש ממשלה שנקלע להוויה פנימית של חרדה, של קורבניות, של פסימיות ושל פסיביות, לא יכול להוביל את ישראל לאן שצריך. כשמדובר על נזקים אדירים למדינת ישראל, אני, הבן אדם אהוד ברק, הוא לא חשוב. מה שחשוב זה מה שקורה למדינה. כשהוא אמר, אני, הבן אדם אהוד ברק, לא חשוב, כולכם צחקת. האזרח המודאג, האזרח המודאג. זאת אומרת, האמת היא, הוא אומר דברי טעם עד השלב שהוא הכניס את עצמו לעניין. איתן כבל, מי אמר שאין אופוזיציה? הנה יש. תשמע, נו באמת, הנקודה היא פשוט, אי אפשר לומר שדברים שנאמרים על ידי חברי אופוזיציה, את מה שהוא אומר, זה לא פשוט לא מקבל. יש כאן עניין סקסי. הנקודה היא כזאת, יחליט אהוד ברק, אם הוא רוצה להיות לבוא, להיות שר הביטחון מטעמה של מפלגת העבודה, המחנה הציוני, הוא מוזמן לעשות את זה. כן, למה לא? מה? תשמע, אין לי... להיות זה שמוביל אותנו, תשמע, הברק לא יכול להכות פעמיים ולהרוס פעמיים. אתה יודע, הוא כבר הרס פעמיים. כן, אמרתי, אתה מספר לי, אני הייתי שם, יותר מדי הייתי שם, יש כאן אנשים סביב השולחן שלא ניכנס לפרטים, הנקודה היא כזו, אי אפשר להתחמק מן העובדה שהדברים שהוא אומר, בסך הכל הכללי, הם לא דברים שמנותקים מן המציאות הפוליטית. בוא באמת נדבר לגופו של עניין, נניח שיש לו כוונות אישיות, נניח שזה פוליטיקה, נניח שזה רצון לקבל תשומת לב, לגופו של עניין, אז אני אגיד כמה דברים. קודם כל, כמי שניבא בהיותו שר ביטחון את נפילתו של אסד בתוך מספר שבועות, וזה אדם שהיה חשוף למידעים הכי סודיים, הכי רגישים של מדינת ישראל, לא הייתי קונה נבואות זעם מפי. פה זה לא נבואה, פה זה בדיעבד. לא רק הוא, את כל מנהיגי האזור כל שבועיים היה כאן. לא, אבל בעניין ההסכם עם ארצות הברית, זה גם אני זוכר. בעניין ההסכם עם ארצות הברית, הוא אומר, אחרי ניתוח הדברים בדיעבד. אין גבול, באמת אין גבול לחוסר ענייניות שהאופוזיציה מתייחסת בעניין הזה. הרי מדובר בהסכם הסיוע הגדול ביותר, לא רק שניתן למדינת ישראל, אלא שניתן לאיזושהי מדינה. יש חולקים על זה, יחד עם מה שהקונגרס... לא, אי אפשר לחלוק, יש מספרים. איך אפשר לחלוק על מספרים? אתה יכול להראות לי אין מוריו. אתה יכול להראות לי אין מוריו. השמאל יכול לעשות הכל, אוחנה, אני מבקש אותך. אגב, אוחנה, אני קורא אותך לסדר. לא רק כלפי מדינת ישראל, שלום. השמאל יכול לחלוק על הכל, זה נומינלי. שלום, גם כלפי איזושהי מדינה בעולם. אנחנו תפארתנו על כך שהיינו מה משנוררים יותר, על זה תפארתנו. מה אנחנו? אני רק רוצה להזכיר שעל תפארתו של נתניהו הייתה שאנחנו נפסיק את כל הסיוע האמריקאי. אני חושב שכך צריך לעשות. לא ביקשתי, אמיר, לא ביקשתי את מחשבתך. תודה. אני מפסיק לו, תודה. אבל אתם אומרים ההפך. לא, לא, אני לא. נכון, למה לא? ריקלין. תחליטו כבר, תחליטו מה אתם רוצים. עכשיו, שימן ריקלין. עכשיו, יופי של הסכם, אבל מה שאומר ברק ורבים אחרים, אפשר היה טוב יותר. ברק בעיניי אדם זניח, זה ברור שזה הכל אישי, לא במקרה. הוא זניח, תראה איזה תשומת לב. הוא מקבל תשומת לב כי הוא מדבר נגד נתניהו. אם אני מחר אדבר נגד נתניהו, אני אפתח מהדורה. זה לא בעיה. שתי מהדורות, ישר בשידור ישיר, טרנס-אטלנטי, שידור הזוי עם יונית לוי, עם הודעות בכיכרות. זה לא חשוב. אני אגיד לך מה חשוב. חשוב הוא שאיתן כבל והחברים שלו והתקשורת הישראלית הסבירו לנו בשנים האחרונות שנתניהו הרס את היחסים עם ארצות הברית, שאין לו קשר טוב עם אובמה, שהוא החריב את היחסים המיוחדים. אז הוא ייפגש איתו עכשיו. תן לי לסיים, לא ייפגש איתו. תן לי, קיטל, אני מבין שאתה... אוקיי, דבר, דבר. מה, קפאתי פגישה עם הפאנץ', תן לי אותה. אוקיי. בסדר? אוקיי. ואז קורה מקרה מדהים. נתניהו מביא את ההסכם הכי גדול בהיסטוריה. כמה שתגיד שאפשר לחלוק על זה, אי אפשר. יש מספרים. אתם ממשיכים. רגע, אני רוצה להזכיר. אם זה היה 2 מיליארד, ברור, יריב, יריב,
דייב אופנהיימר. שבמשך 8 שנים אתם קראתם לאובמה חוסיין אובמה, ואמרתם שאנטי ישראלי, ואנטי ישראלי היא המחנה שלך, ועשיתם הכל בשביל להסביר לנו שאובמה הוא בכלל שליח של המוסלמים נגד ישראל. אז אם אתה רוצה התנצלות, קודם כל תתנצלו בפני אובמה, ותגידו שטעיתם. ההסכם היה יכול להיות טוב יותר, ואני רוצה להגיד משהו על ברק. זה בדיוק העניין. ואני רוצה להגיד משהו על ברק. כפויות טובה, זה מה שאתם. בוא אני אסכים איתך על משהו אחד. ברק מקבל תשומת לב כי הוא מדבר מול נתניהו, וזה מה שהאופוזיציה צריכה לעשות, וברק מאתגר את יאיר לפיד, והוא מאתגר את בוז'י הרצוג ואת מי שרוצה בתוך מפלגת העבודה. טוב שהוא עושה את זה, טוב שהוא עומד מול נתניהו. בשנות ה-80 היה מזכיר מדינה אמריקאי שנקרא אלכסנדר הג, והוא קרא למדינת ישראל נושאת המטוסים החשובה ביותר של ארצות הברית. אולי הגיע הזמן שנפסיק להיות נושאת מטוסים. אתה צודק. נהיה מדינה ריבונית. אתה צודק, שמדינת ישראל היא נושאת המטוסים ולא נתניהו. רגע אחד. בגלל זה אנחנו מקבלים. מה שהציבור חייב להבין, שהסיוע האמריקאי, גם הנוכחי, עומד על 3-4% מתקציב המדינה. זה לא משהו שבלעדיו אין. דרך אגב. זה לא הזמן בהדרגה. תודה. זה לא הזמן בהדרגה. אפשר לעשות אותו יותר גדול אם אנחנו נוסיף עוד 10 שנים. תודה לכולכם. ואנחנו עוברים לקריאה האישית, קריאה האישית. יריב אופנהיימר, אתה ראשון. דיברנו הרבה על שמעון פרס השבוע, ולי קצת הפריע שמציגים אותו כאיש של קונצנזוס והמאמי הלאומי. בעיניי שמעון פרס הוא שמעון פרס הגדול בזכות הדברים שהוא עשה שהם שנויים במחלוקת. הוא מסוג הפוליטיקאים שלא עמד ונתן פרשנות על המצב, הוא לא ניסה להתחבב ולקבל את תמיכת ההמון, הוא הלך עם האמת שלו גם כשזה היה קשה, גם כשזה היה לא פופולרי, ספג עגבניות, קראו לו פושע אוסלו, אמרו שאימא שלו ערבייה, טענו שיש לו מניות בתדירן, רק בשנים האחרונות פתאום הציבור למד לחבק אותו. וכל פוליטיקאי היום שנמצא במערכת הפוליטית, שיסתכל על שמעון פרס ויבין שאם הוא רוצה להגיע להיות אייקון בחברה הישראלית, הוא צריך לעשות דברים, בין היתר גם לחתור לשלום ולקדם הסכמים כמו הסכמי אוסלו. תודה, שמעון ריקלין. הסכמי אוסלו גמרו ליותר מ-1,500 הרוגים, והציבור הישראלי... זה עכשיו קריאה אישית. עכשיו זה קריאה אישית. לא זאת היסטוריות שקויות. אתה מנסה ליצור ביקור. שמעון, זה קריאה אישית עכשיו, לא ביקור. והביא את השלום עם ירדן. תן לו את הקריאה האישית שלו. יש לך עוד חלומות? הקריאה האישית שלי פשוטה. ממשלת הימין, אני מפנה לחברים שלי. כל הזמן מספרים לנו למה הם לא יכולים לפתור את בעיית המאחזים ואת בעיית הבנייה שהייתה בעייתית ביהודה ושומרון. ואני אומר לידידי אוחנה ולחברים שלי בנט ושקד, שאם אתם לא תפתרו את הבעיה הזאת, בסוף הממשלה תיפול. כי מדובר פה בתהליך שהוא גדול כמו ההתנתקות. אני מבין את הקשיים. אנרכיה. אומרים לי כך, לא, לא, חוק, חוק. אתה אנרכי. חוק, אני מדבר על חוק. אתה לא מקשיב. יריב, קריאה אישית עכשיו. דבר. אני מדבר על חקיקה. קריאת ביניים אישית. אני מדבר על חקיקה. ושמספרים שכחלון לא מסכים לזה, צריכים לחשוב לו בהפך. האם כחלון יפיל את הממשלה על הסדרה כזאת? הוא לא יפיל. בקיצור, חברים, תפסיקו לספר לנו מה הבעיות. אנא, פיתרו את הבעיה הזאת. אמיר אוחנה. מתקיים כרגע מעלינו דיון במליאת הכנסת בנושא השבת, הרכבת וכו'. והיה מחמם לב לראות חברי כנסת ממרץ ומיש עתיד אומרים לחברי כנסת החרדים, זה לא אתם, זה לא קשור אליכם, ומפייסים. זה באמת היה מחמם לב לראות את הגשרים שנבנים. אני לא מעלה על דעתי בכלל שהם רוקמים איזה בריתות עתידיות פוטנציאליות קואליציונית, בוודאי שזה לא העניין, כי הלא ידוע שהחרדים הם השותפים הטבעיים של הליכוד. באמת, אתה יודע שמאז 84, שש"ס רצה לראשונה בבחירות הכלליות, היו רק שתי ממשלות שבהם החרדים לא ישבו. הם ישבו עם הליכוד, הם ישבו עם העבודה, הם ישבו עם קדימה, כולל מרץ, אבל הם לא ישבו ב-2003 ו-2013, שתי ממשלות בראשות הליכוד. אז של מי הם באמת השותפים הטבעיים? איתן כבל. אני רוצה באמת לקחת את זה ממקום של פוליטיקה, אלא המאבק בקטל בדרכים. בלי משים, אנחנו כבר הולכים לשבור את השיא של 2015 לצערי, נכון לרגע הזה. שגם כנראה, הוא היה גבוה. שגם היה 357 הרוגים, וזה הולך, אני מנסה באמת לפנות לממשלה, לראש הממשלה, לקחת את זה, גם אם זה לא עניין סימפטי, לקחת את זה כטיפול אישי, לא דיבורים, מעשים. אני מנסה שכל אחד מאיתנו יחשוב, ידמיין שהוא קם בבוקר מול 357 קברים שכולם נהרגו באותה שנה. הרי ברור לנו אם חס וחלילה, וחס וחלילה זה היה קורה מאירוע ביטחוני כזה או אחר, אף ממשלה לא הייתה מחזיקה מעמד אפילו דקה ובצדק. אני אומר את זה אותו דבר כאן. הגיעה העת באמת לשנס מותניים,
ולחסל את הדבר הנורא הזה שנקרא הקטל בדרכים. ואני חייב להגיד לזכותו של איתן שהוא באמת מקיים דיוני בוועדת הכלכלה בעניין הזה ונלחם בתאונות הדרכים ביתר סט. אני כמובן אשתף פעולה ככל שידרש לעניין. טוב, והקריאה האישית שלי מחזירה לעניין שאתה דיברת עליו, אמיר אוחנה, החרדים. באופן ספציפי, קריאה אישית ליושב ראש ועדת הכספים, משה גפני. התגנבה שמועה לאוזניי, לא רק שמועה, בעצם דיווחו על זה שאתה מעכב כספים לרכבת ולרכבת הקלה בגלל חשבונות שאתה עושה, בגלל העבודות שהיו בשבת לפני כמה שבועות. לא יעלה על הדעת. אומרים עליך, ובצדק כנראה, משה גפני, שאתה ענייני, מקצועי, ממלכתי, וחוץ מזה שמעתי שברכבת וברכבת הקלה נוסעים גם לא מעט חרדים. אז החשבונות הפוליטיים והסטטוס קוו ומה צריך להיות ומה לא צריך להיות ומה הרכבת יכולה לעבוד ולא לעבוד באמצע השבוע, זה תעשה ואת המאבקים הפוליטיים. אבל כסף, כדי לא לפגוע בתשתיות, אני ממליץ שתעביר ואל תפגע בשמך הטוב, כי יש לך שם טוב וחבל לפגוע בו. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום שלום. תודה רבה.